Йофи, Йофи, Шейлех Кадима, Йофи. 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 ולצאת. שילך, שילך עליך. תוציא אותו. שמאל עובדת כל הזמן. יופי, יופי, ככה, ככה. תן לו, תן לו ללכת, תן לו. יופי, יופי. יופי. שמאל עובדת כל הזמן. יופי. יופי. יופי, מוחמד. סובב ותן, מכות וצא. צא משם, צא. יופי, מי למטה, מוחמד? ולצאת. יופי. תפגוש מי למטה, מוחמד. יופי. יופי. יותר מהר ברגליים. יופי. רגליים עובדות, מוחמד. יופי. תפעיל רגליים. יופי. תפעיל רגליים. יופי. ככה, כן, עם הטיות גוף. הטיות גוף.
תלחץ, מוחמד, תלחץ. אל תיתן לו לטייל. תלחץ, תלחץ, תלחץ. נו, תעבוד פה. תעבוד, תלחץ אותו שלא יטייל בזירה. שלא יטייל. יופי, פגעת הילד. נו, עוד. יופי. אל תיתן לו לשלוט. סיומת, מוחמד, תוציא את הסיבוב. שם מוחמד צריך לעבוד.